לאחר איתורו של אביה, ליבי יוצאת בעקבות סיפורה האפל של אמה ילנה. היא חיה? המסע שלנו אל תוך נבחי הזיכרון העבוד של ליבי חושף אותנו למציאות מטלטלת. אני פשוט вспомнила, как она стала рассказывать, как её маму били. She was a prostitute and she left us home alone. Моральный образ жизни полностью. Да, трезвела, вроде как она мама остановилась, а забирала. את לא יכולה להאשים את מה שקורה בחיים שלך ולומר, זה בגלל האלכוהול, זה בגלל שקחו את שני הילדים. Её история связана со службой по опеке. Были в местных газетах несколько лет назад. Это ужасная история, я её помню, про неё писали. מידע חדש שצץ בארכיון העיתונות האזורי מגלה צד שלם של אמה ומשפחתה שליבי לא הכירה. He's supposed to be 6.5 and she's supposed to be 10 today. Oh my gosh. אבל הסוד הגדול שנחשף בזמן החיפושים אחרי אמא, ליבי ואחותה אלינה לא הכינו את עצמן. דרסטי. כולם מוכנים כאילו לצמת זה שיש פה. זאת האמת, ליבי! וואו, אני לא מאמינה. מאמא לשלי.